как ты все хорошо, нормально? Что делай? Ома номер Рош Хашана, ома номер Кол Хашана, ома номер Рош Хашана, ома номер Рош Хашана. בואו לחזק את בסיס הספרים, בואו לעמוד לנגד, לבוא לחדש משתחררי מעשיות, בליקוטי מוהר"ן, ספר המידות, ללמוד ספרה מקיימה מה תהיה הפעולה, לנו ולבנינו. בואו לקנות ספרי רבנו הקדוש, בואו לקחת חלק בזה, בואו לחזק את העניין של רבנו. רבותיי, פה, בואו תראו איזה עבודות, איזה עבודות. לבית, לאישה, לילדים, בואו תראו צמחו את הבית, רבותיי. רבותיי, בואו תראו דברים נפלאים, אין עולם. ביחד, מחזירים את הטובה לשים החוצה.